אומרת הגמרא, משיח בן דוד. כך היא קרא גם בביאת משיח, משיח בן דוד. למה? שיבוא משיח, איך הוא יקרא? איך יקראו לו? משיח? מה זה שלום חנוך? איך יקראו לו? משיח בן דוד. למה? אומרת הגמרא, כי מבניו של דוד המלך הוא... ופה נכנס המתיקות של השיעור, הפינאלי. מה זה מבניו של דוד? מי זה מבניו של דוד? מאיפה אתה יודע אם אני מצאצא של דוד? אני יכול להגיד לכם שאני מכיר פה כמה אנשים שוודאי לי שהם צאצאי דוד המלך. אני מכיר פה כמה אנשים, יש פה אישה, בחורה אחת צדקת שאני מכיר אותה, שוודאי לי שיש לה ממעשיו של דוד המלך. מה זה דוד? מי זה בני דוד? בואו תשמעו גמרא מתוקה, בואו תשמעו תורה מתוקה. אומרת התורה, למה דווקא נאמר משיח בן דוד? למה לא משיח בן אברהם, משיח בן משה, משיח בן יוסף? למה? למה הגואל יהיה משיח בן דוד? יש משיח בן יוסף, אבל למה משיח בן דוד? אומרת הגמרא, כי דווקא מבניו של דוד המלך. מי זה בניו? שאומרים, מי זה אבא שלך? פלוני. רואים שאתה הבן שלו. תפוח לא נופל רחוק מהעץ. מעץ גויאבו יוצא גויאבה. אומר, ואיך ידעו שאנחנו מבניו של דוד? שעסק דוד כל חייו בתשובה, ומי שיעסוק בתשובה ולהחזיר בתשובה, יהיה נחשב מבניו של דוד המלך. משיח זה אחד שמחזיר בתשובה. משיח זה אחד שחוזר בתשובה. משיח זה אחד שדואג שיהיה תשובה בישראל. וכך אומר המדרש. עסקו בתשובה. תשובתו ותשובת עמו. עסקו בלהלל ולשבח את השם. להגן ולהגדיל שמו. ובעיקר ללמד דרך התשובה לישראל. לסור מרעתם ולעסוק בטובתם שהיא ודאי תורתם. רק מי שעוסק בזיכוי הרבים, בללמד תשובה, איך עושים תשובה, למד מוסר, ערכים, דרך ארץ, מעלת התשובה, ודאי הוא שהוא מבני דוד. שוודאי שממנו יצא משיח, שנקרא משיח בן דוד.